בחמש השנים האחרונות נהרגו באתרי בנייה בישראל קרוב ל-200 פועלים, רובם מנפילה מגובה, אבל רק ב10 מקרים הוגשו כתבי אישום באשמת רשלנות. האם יש קשר לכך שרוב העובדים האלה הם פלסטינים, סינים, עובדים זרים? חברת הכנסת שלי יחימוביץ', המחנה הציוני, שלום שלי. שלום בן. אבא שלך היה פועל בניין, אני זוכר את זה מהביוגרפיה שלך. נכון. ואת מציעה דרך להנציח את פועלי הבניין שנופלים מהגגות בבניינים הללו. וקטי קרקולוב, מנופאית שפוטרה לאחרונה כי לטענתה סרבה לעבוד ברוח חזקה, שלום. שלום. אני זוכר את היום הזה, זה היום של הסערה הגדולה, נכון? כן, נכון. ובאיזה גובה את היית עם ה... 70 מטר. כמה? 70 מטר. תגיד לי כמה זה בקומות. זה בערך 15 קומות. מפחיד למעלה ב-15 קומות? לגובה מתרגלים, אבל כשיש רוחות זה מאוד מאוד מפחיד. הוא מתנדנד ככה ממש? הוא מתנדנד, כן. ופשוט ירדת ופוטרת? זה הסיפור? כן, בקצר? בקצרה כן, זה מה שהיה. טוב, נחזור לזה. שלי, את, כמו שאמרנו, בת של פועל בניין. מה, גדלת בהוויה הזו? ביקרת באתר? כן, הייתי הולכת איתו לעבודה. באמת? הוא היה תפסן, מי שעומד על הפיגומים ומסכן את החיים שלו יותר מכל אחד אחר. הוא פשוט היה... הייתי קמה איתו לפעמים ב-4 בבוקר, היינו הולכים יחד בחופשים שלי, ואני מאוד ערנית לזה, ולכן גם כשאני עוברת ליד אתר בנייה ואני מסתכלת עליו בסקרנות רבה, אני לפעמים מתחלחלת לראות את הזילות חיי האדם שמתרחשת שם, ועד כמה לא, אין הקפדה אפילו על הפרטים הקטנים ביותר, ובדיוק כמו שאמרת בן בהתחלה, החיים של האנשים האלה הם מאוד זולים, כי רובם פועלים ערבים ישראלים אגב, לא פלסטינים, אחרים עובדים זרים, וכשהם עובדים ישראלים יהודים, אז מדובר או בעולים מחבר העמים, או במזרחים. סליחה שאני אומרת את זה בצורה כל כך בוטה, אבל זה ממש ככה. אם הם היו באים מהמיינסטרים, האשכנזי, הישראלי, הוותיק, תאמין לי שהמוות הזה לא היה עובר בקלות. 200 הרוגים בצפון תל אביב היו מביאים. תגידי, למה ההצעה שהיא מאוד מרגשת לשים לוחית הנצחה באתר, בבניין שנהרג בו פועל עם שמו, למה בעצם זה, במה זה יכול לעזור? קודם כל, זה רק, כמובן שזה עניין שהוא יותר סימבולי, ויש כאן, צריך לעשות מהפכה גדולה לחלוטין בכל העניין של אכיפת חוקי עבודה. ההצעה הזאת לא עומדת לבדה, היא חלק מהתארגנות שלי ושל חברי כנסת נוספים, וגם אני חייבת לציין כאן שם יוצא דופן של הדס תגר, יו"ר הקואליציה למאבק בתאונות הבנייה, שמתחזקת עמוד פייסבוק מדהים, שבו יש עדכון כל הזמן על פציעות ועל נפילות. אני ממש ממליצה להיכנס לשם ולחזק את ההתארגנות הזאת. אז ההצעה הזאת, הרי מה הבעיה? הבעיה היא בגלל הזילות, בגלל שהחיים כל כך זולים, אנשים נהרגים כמו זבובים, ואף אחד לא יודע, לא נודע כי בא אל קרבו. מה, אמבולנס לוקח את הגופה וממשיכים לעבוד? מיד ממשיכים לעבוד, לא סוגרים את האתר, לא כלום. לוחית הנצחה כזאת גם תיתן כבוד למת שכבודו נרמס, אבל גם היא במידה רבה תהווה מכשיר אכיפה, כי קבלנים אולי יהיו קצת יותר זהירים כשהם ידעו שבפתח הבניין יש לוחית הנצחה ואנשים ידעו שנהרג שם בן אדם. קטי, תכניסי אותנו לאתר, זה באמת מפחיד, באמת אין הקפדות, אין בטיחות, הרי 60% מההרוגים זה מנפילות. מה שקורה בשטח זה פשוט מפחיד. זה הפקרות, מזלזלים בנו כל יום, ויש לחץ תמיד, וכשאתה רואה שאנשים נהרגים ולאף אחד לא אכפת, זה עוד יותר עצוב, זה כאילו, אין לי מה להגיד פשוט. כאילו כשהתחלת להיות מנופאית, ואת עושה את זה מצרכי פרנסה, כן. עברת איזשהו קורס בטיחותי, יש לך ציוד בטיחות, מקפידים איתך על זה, יש מודעות, כמו שאתה בצהל, אחרי כל השנים, החדירו את זה? עברתי קורס. וכל מה שלימדו אותה שם, כל מה שלימדו אותנו שם בקורס על הבטיחות, זה לא קורה בשטח. אין מי שמקפיד על זה. תגידי, כמה שעות ביום עובדת מנופאית? 12 שעות במצב טוב. 12 שעות את למעלה או 12 שעות את באתר? למעלה. לא עולים יורדים? לא עולים יורדים. ואיך עולים לדבר הענק הזה? ברגל, בידיים. מה ברגל? מטפסים על הברזל? כן, מטפסים על הסולם. ואת קשורה? תלוי במנוף, יש כל מיני סוגים. יש מנופים שאת לא קשורה? יש מנופים שהם הסולם באלכסון, אז לא צריך להיות קשור. יש עצירות כאלה. אני לא מתכוון להיות מנופאי, לפי את תיאורי עכשיו. יש איזשהו מדד מאיזה רוח כבר לא צריך לעבוד, או שזה נתון לשיקולו? לפי התקנות אין מדד מסוים, אבל לפי מה שהמנופאים מרגישים, אז אנחנו יכולים כבר לקבוע בעצמנו, אבל יש במנופים החדשים גם מדד של רוח. רואים כשהרוח מאוד מאוד חזקה ולא יכולים לעבוד. ואז את אומרת, אתם יכולים לקבוע בעצמכם, זה טוב, אבל קבעת בעצמכם ופוטרת.
מה עוד אפשר לעשות? אני רוצה לומר רק על קטי. קטי היא עובדת קבלן. היא לא, אין מאחורי איזשהו, הפרנסה שלה היא מאוד נדיפה וקלה לאבד את הפרנסה, והרגע שבו היא נדרשה להכריע בין החיים שלה והאחריות לילדים שלה שהשאירה בבית לבין הפרנסה, זה היה רגע של אומץ לב. המעשה שלה הוא נדיר. בדרך כלל אנשים באמת שמים נפשם בחפם ומסכנים אותם, לכן באמת צריך לקחת מן הדוגמה ולכבד את הדבר הזה. מה עוד? עוד פקחים שיחפו. אמרנו 17 פקחים על 13,000 אתרי בנייה. בן, זה מטורף, זה פשוט פשע, באמת. ולא רק זה, אלא שהם מרוויחים נורא מעט כסף, הפקחים עצמם, מרוויחים 3,100 שקל לחודש, נדרשים להשלמת הכנסה, אין להם רכב, הם מגיעים עם תרמיל על הגב באוטובוס אחרי למקום. אחרי 4 חודשים. לפעמים, גם אם מוזקים מיד, לוקח להם כמה שעות, לפעמים אפשר להעלים ראיות עד אז. אכיפה בקרשים, אנחנו לא יודעים על הרשאות בגרימת מוות ברשלנות אפילו, באמת זילות טוטלית בכל התחומים המשפטיים, האכיפתיים, ויש לנו הרבה הרבה מאוד עבודה. אני חייבת להגיד שהודות לקטי ולאנשים אמיצים כמוה, אז אפשר באמת לצאת למאבק. חברות, אני אקריא את התגובה של חברת מחלוף בחור ובנה, ונמסר כי בין החברה לבין קטי לא מתקיים יחסי עבודה, כמו ששלי חימוביץ' עברה. כמובן. לא יחסי עובד מעביד, היא מועסקת דרך חברת כוח אדם, שרק לה אפשרות לפטר עובד בתחום אחריותו. ביום המדובר, כשקטי ביקשה לרדת מהמנוף, היא נענתה על ידי מנהל העבודה בשטח, כי היא רשאית להפסיק את פעילות המנוף במידה והיא חשה סכנה. תודה רבה לכן. תודה רבה. הפסקה קצרה, מיד נשוב.